אנחנו מסתכלים על המעטה של הארון הכהן, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה ואהרון, תיקח את המעטה, אותו מעטה שמשה רבנו היה לו במדיין, שנהפך לנחש, זה אותו מעטה, לקחת, ואם הוא שואל אותך, מי אני ואיפה אני, מה? תיקח את המעטה ויהיה לסנן. כן, באים לפרוי. והמעטה של אהרון הכהן נהפך לתנן. נו, החתומים תעשו את זה, יעשו את זה גם כן. הם עשו את המעטות שלהם, שיהיה תנין. נו, מה קרה אחרי זה? המעטה בלה את שלהם. וזה נס. רשי אומר, בלה את כולן. מעטה הארון. תנין שהוא יבלע, זה טבעי. זה טבעי שהוא בלע, אבל מעטה. רשי זה אומר שזה היה נס, שמעטה הארון, ויבלע מעטה הארון נס מעטה יסום. אז כולם, בוא למטה ארנס כולם. אוקיי, אז למה בבורות ובשאר המכות כתוב ניסים הרבה או נס בתוך נס, וכאן הוא לא אומר נס בתוך נס. העניין הוא ככה, הקדוש ברוך הוא שלח אותם שיראה לפרוי לחתומים שיש יכולת לקדוש ברוך הוא וכוח וממשלה על ארץ מצרים. אל תחשוב שאתה הבעל הבית של מצרים. אני אראה לך מי הבעל הבית כאן. אז בגלל זה הוא עשה שהמטה יבלע את מטותם. שאני הבעל הבית של מציאות, אני יכול להוציא את בני ישראל מארץ מצרים. השאר המכות היו מצד עונש. בגלל אף אחד יכול לשבד יהודי בלי לקבל בחזרה. אז היה עונש ולהראות שאני אשם. באקויסיאס מצרים. אז בגלל זה יכול להיות את עניין של ניסים הרבה נס בתוך נס. אבל ובגלל זה היה נס בתוך נס, ניסים הרבה. אז זה היה רק הקדמה. זה הקדמה לשאר הניסים. בגלל זה רשי לא היה צריך כל לכתוב נס בתוך נס. זה הקדמה. והעניין הוא ככה. שלפני שעושים את המכות צריך הקדמה לבלוע אותם. אוקיי, אז מה אנחנו צריכים בגלל כימי צסך מנצר מרם לפלויס? אנחנו כמו ביצם מצרים כאן, אז רוצים להשפיע על עוד יהודי צריכים לדעת שיכולים למשכן בעבותות של אהבה. לא יכולים למשוך יהודי בלי אהבה. ואולי זה יעזור.
למשכן בחבלי אביסה והשל אבא. מה קורה אם הוא ממש בגייבה, והוא ממש יורוד ושפל? לא שפל שאין לו כסף, שפל בגלל העבירות שלו והכל. שהוא עשה, אז צריכים לבלוע את הישות שלו, לבלוע את הנכסה שיש לו על נפש לכיס. אבל צריך להיות עדי מת הארון. שאויב שולים ורדב שולים, אויב סבריו יש מקרבן לתירו. זה צריך להיות עדי אהבה אמיתית, בלי שום הרגש של המציאות שלך. אולי אתה יותר גדול ממנו, אתה יותר למדן, יותר קדושה. לא להגיש שום דבר. אתה עושה את זה בשביל למשוך אותו לקדושה. ובגלל זה כתוב שזה היה מטה ארון, לא תנין. תנין בולע ומזיק ולא עושה שום דבר טוב. ובגלל זה לא יכולים ללכת לעוד יהודי קטנין. צריך להיות מטה. לא רק מטה, זה צריך להיות עדי אבו. אוי אפשום, רד אפשום, זה מטה ארין. ואם הולכים באהבה, בלוי שיהיו שום הגש, שאתה אוהב אותו, שאני יותר גדול ממך ואני יכול לבלוע אותך, צריך להיות מטה ארין. וזה הכנה לגאולה האמיתית והשלמה. אבל אהבה צריך להיות אהבת חינם, זה לא משנה מי זה ומה זה. בגלל שהוא יהודי, אויב סבריה שהוא רק בריה, צריכים לקרב אותו ליהדות, בלי תענינים, בלי תענין, שלא יהיה תענין אליו, שמשכן באבותו של אהבה. וזה מגיע לעניין של ביטול המסובב של הגולוס, הגולוס היה סינס חינם. צריך להיות אהבה סיסו מעין עולם הבא, מעין ימי המשיח, אהבה אמיתית לכל יהודי. ובעזרת השם נלך לקבל פני משיח צדקנו, תקף מיד מהמשנה, יחי עדיננו מרינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד, יחי עדיננו מרינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד, יחי עדיננו מרינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד.